אז אתה אייל. כן. נחמד, גם לבן שלי קוראים אייל. גם הוא אוהב סנוקר? סתם, זה היה בדיחה, כאילו. תכניסו לנו את הסודה הטובה, הולך להיות כיף. הומור זה מאוד חשוב אצלנו במשרד. אז ספר לנו עליך, יש לך ניסיון תעסוקתי קודם? בטח. איפה עבדת? במשרד? במשרד? משרד. תשובה אחרת. אהבתי. אבל אני רואה שאין לך בכלל תואר במשפטים. אתה אפילו לא סיימת בגרות. נכון, אבל אני לומד מהר. מדהים. שאלה פורמלית, איך האנגלית שלך? האמת, לא משהו. לא נורא, היום הכל בעברית. מה אתה רואה פה? נבגים? אתה עשית איזה פעם? צו ארנב. צו. כולם בוחרים ארנב. אם אני אגיד לך שאני רוצה להסיק אותך על המקום, כמה כסף תרצה? מה? 100,000 לשנה? באמת? טוב, לחודש, אל תסחוט אותי מפלצת. מה? גם סגווי, קח את האוטו שלי, רק אל תסרוט. רגע. התקבלתי? לא הייתי אומר שהתקבלת. לא, לא, לא הייתי אומר שהתקבלת. הייתי אומר... ברוך הבא למנכ״ל החדש שלנו! כל הכבוד! במציאות זה קצת יותר קשה, כן? לכן, מוזמנות ומוזמנים ליריד התעסוקה של עיריית תל אביב יפו, באנו לעבוד, שיעניק לכם כלים חשובים למציאת עבודה בעזרת סדנאות, הרצאות, חיבור למעסיקים ועוד. 28 בדצמבר ועד ל-8 בינואר. ההרשמה פתוחה. מה אתה רואה פה? נבגים? התשובה היא דני ליטני, צו ארנב.